אנחנו פה בסיור בבית חולים שערי צדק עם פרופסור גמזו, עם מנכ"ל משרד הבריאות, ואיתך דוקטור. אני רוצה להגיד שהתרשמתי מהרחבת בית החולים, מהדרך שבה אתם מוסיפים יכולת קבלת חולים, וכמובן את העבודה של האחיות ושל הרופאים. אני מאוד מודה לכם על הטיפול בקורונה. יש לנו חדשות טובות שנותנות תקווה, וגם חדשות פחות טובות. חדשות הטובות הן שאנחנו בהחלט מתקדמים, כפי שאתם יודעים, למציאת החיסון במכון הביולוגי. אני מברך על כך. אני שוחחתי היום עם צוות המכון והנחיתי אותם להתחיל להקים כבר את מפעל הייצור במקביל לניסויים שיעשו באנשים הראשונים. צריך להבין שמדינות אחרות עושות את זה. אנחנו בעצם מממנים, כשאנחנו קונים אופציות על תרופות אצל חברות שונות, אנחנו בעצם מממנים להם את הקמת המפעלים ופיתוח התרופות או פיתוח החיסונים אצלם, והנחיתי לעשות בדיוק אותו הדבר אצלנו. מדינת ישראל מצטרפת לאותן מדינות שמפתחות חיסון, והדבר הזה ייתן לנו משאבים ויכולת בעצם לפעול במקביל להכיל כבר את ייצור החיסון במידה ונגיע לו. שנית, אני רוצה להגיד כאן שקיבלנו אתמול בקבינט הקורונה בפה אחד את ההמלצות של פרופסור גמזו. אנחנו יודעים, כפי שאמר פרופסור גמזו, שאין מדינה ברמת התחלואה הגבוהה שלנו שלא הטילה סגרים, אבל אנחנו ערים למצב הכלכלי-חברתי. אנחנו עושים מאמץ בשבוע, שבועיים הקרובים, להוריד את התחלואה באמצעים אחרים. אני חושב שאם כולנו נשתמש בכלים הללו, אנחנו גם נצליח. תודה רבה. שלום לכולם. באמת, כפי שראש הממשלה אמר, ההחלטה אתמול של הקבינט היא החלטה אמיצה מאוד. היא החלטה לטובת אזרחי מדינת ישראל, ומתוך ההבנה על הקשיים של החברה, של הכלכלה, וזאת לא החלטה טבעית. זאת לא החלטה טבעית, כי כל המדינות במצב תחלואה שכזה, ואני מזכיר לכולם, שלא נשכח את זה, תחלואה, חולים חדשים ליום, פר נפש, פר אלף נפש במדינת ישראל, היא הגבוהה ביותר בעולם. במצב תחלואה שכזה, רוב המדינות, כל המדינות משתמשות באמת באמצעי הסגר. אנחנו לא רוצים, ואני מאוד מודה לקבינט שקיבל את ההמלצה שלי, את ההמלצה של הרבה מאוד מומחים במדינת ישראל. זה עול כבד, זה אחריות כבדה שאני לוקח, שכולנו לוקחים, אבל זה ניתן לביצוע. אזרחי המדינה, כפי שכולנו יודעים, בסופו של דבר, בסידור נכון, בפעולה נכונה ובהתנהגות נכונה, אנחנו נדביר את המחלה, אנחנו נקטין את התחלואה. זה לא רק ההתנהגות שלנו, גם צה"ל עושה את שלו ובונה את קטיעת השרשרת. אנחנו נכנסים לטיפול נקודתי, אינטנסיבי, התערבותי, עם סיוע לערים אדומות, לא עושים להם סגר, ולכן כולנו ביחד יכולים להצליח. יש לנו שבועיים לזה, זה כמעט הזדמנות אחרונה, בואו נעשה את זה ביחד. תודה רבה. כן, שאלה לראש הממשלה, האם האופציה של הטלת סגר כללי עדיין נמצאת על השולחן? ואם כן, מה הקו האדום של החולים שאליו נצטרך להגיע כדי שהאפשרות הזאת תיכנס לתוקף? שמעתם עכשיו את פרופסור גמזו מסביר שאנחנו מנסים להימנע מזה, עושים את כל הצעדים האפשריים להימנע מזה, אבל ברור שאם יהיה צורך בכך, אנחנו נעשה את זה, אנחנו נראה את רמת התחלואה, אם היא יורדת. אנחנו מכוונים למצב שגם אם נצטרך להטיל מגבלות ארציות או סגרים מקומיים, אנחנו רוצים שבקצה הסגר הזה נצא כשיש לנו שובר גלים. שובר גלים זה המערך, המשלט, שיכול לעקוב אחרי מאות חולים, לא אלפי חולים, מאות חולים, לאתר אותם ולקטוע את שרשרת ההדבקה. במקביל לזה שאנחנו עומדים כאן ופועלים באמצעים שאמרנו, מקימים את השובר גלים הזה כרגע. צה"ל מקים אותו, אני גם מאמין שהוא ישלים אותו תוך 3 עד 4 שבועות. ולכן אנחנו נותנים הזדמנות למחלה ליפול בדרך אחרת לפני שאנחנו מפעילים אמצעים ארציים או אמצעים הסגרים מקומיים. תודה. אדוני ראש הממשלה, ישי פורת חדשות 13, האם לגבי לוחות זמנים תוכל לנקוב מהם לגבי המרוץ לחיסון כרגע?
כן, כרגע הולכים להיות שלושה שלבים. הפאזה הראשונה, השלב הראשון, זה ניסוי ב-100 בני אדם. השלב השני זה ניסוי ב-1,000 אנשים. השלב השלישי זה ניסוי ב-30,000, שזה הדרישה הבינלאומית. הניסוי עד 1,000 בני אדם מסתיים עד סוף השנה. הניסוי ב-30,000 איש, במידה שנעבור את שני השלבים הראשונים ומבחן הבטיחות שעובר צמוד להם, יהיה עד סוף הרבעון הראשון. אני לא רוצה לחכות את כל הזמן הזה, ואני, כפי שאמרתי לכם, הנחיתי בעצם להתחיל לגייס אופציות ממדינות שונות ומגורמים שונים, כדי שיהיה לנו בעצם מפעל, במידה שנצלח את כל הדברים האלה ברבעון הראשון, שיהיה לנו כבר מפעל שמתחיל לייצר בעצם. ויש שאלה נוספת, אתה מדבר על ניסויים בבני אדם, איפה עמדתך בנושא הזה? לא, זה ניסוי, כל ניסוי של תרופה כרוך בניסוי בסוף, אחרי שאתה עובר את הניסוי, אתה עושה ניסוי בבעלי חיים, ופה עשו הרבה ניסויים. אני רוצה להגיד שהמכון הביולוגי בישראל עבר את כל השלבים של הניסוי בבעלי חיים, לדעתי יותר ממקומות אחרים. לפני שהוא מגיע בעצם לניסוי בבני אדם. אבל הניסוי הזה הוא סטנדרטי לכל תרופה. ורד פלמן, תאגיד השידור. אדוני ראש הממשלה, החרדים קוראים לך להיפגש עם גנץ ולהגיע לפשרה בנושא התקציב. האם תענה לקריאה ותפתח במסע ומתן, אדוני? המפלגות החרדיות אמרו שלא צריך ללכת לבחירות ושצריך להעביר תקציב. אני חושב שצריך להעביר תקציב אתמול. והתקציב החד שנתי הוא מיידי, אפשר להעביר אותו בימים, בשבוע הבא כבר בממשלה. תודה רבה. תודה רבה. ערב טוב. כל אשר יש לי להוסיף, רק שאנחנו נמצאים כאן בבית חולים שערי צדק, שעושה ככל בתי החולים הסבה של מיטות לטיפול בחולי קורונה. אנחנו מקווים להוריד את התחלואה, כמו שאמר פרופסור גמזו, אנחנו עובדים יד ביד לשם כך. אנחנו מכינים את כל מערך בתי החולים, גם לראות ולטפל בתחלואה חלילה שתעלה, וגם את תחלואת החורף. ואני מברך את בתי החולים על העבודה שהם עושים בעניין. תודה.